שיקול אחר. היה שיר נוסף שנפסל מאותו תקליט, חייל של שוקולד. האם מדובר בקו מנחה של ישראל של שנת 1967, או שבאמת יש כאן איזה מוד מרדני של החלונות הגבוהים? בואי נתחיל הפוך. בואי נראה שבתקליט שנחשב להכי נועז וחדשני, לפחות מבחינה מוזיקלית של אותה שנה ובכלל, של שנות ה-60 עד אז, יש לפחות שלושה שירים שעוסקים בדמויות אנכיות, שזה דבר מאוד מפתיע, זה מאוד רחוק מהפופ. אחד זה השיר הכי יפה בעולם, זה מר נוגש רחל, שמתייחס לרחל אמנו, וכחכות רחל. ויש שיר שנקרא איפה הם כל אבותינו, שממש מזכיר את אברהם אבינו ואת כל האבות המיתולוגיים התנך. ויש את יחזקאל שמתייחס קצת בהומור לעניין של הדמויות האלה, מה יקרה להם אם היו חיות עכשיו. וזה השיר האחרון של יחזקאל, שאני חושב שנעשה באמת במין, זה אפילו לא הומור רע, זה הומור כזה נחמד. הוא עורר מין מסתייגות או פחד מזה שזה יפגע בדתיים, ולכן עם משפטים כמו אלף חתיכות ילכו אחריו, הנביא יחזקאל הוא בומבה של נביא, הטענה הייתה שזה מנמיך את דמותו התנכית של יחזקאל, וזה לא ראוי. אני ראיתי פשוט את המסמך של רשות השידור של כל ישראל אז, שהודיעו שזה לא ראוי לשידור, כי זה עלול לפגוע במאזינים. כלומר, זה עניין של פרשנות. אני לא חושב שהלהקה סטטי מתוך איזשהו רצון להגיד משהו קיצוני, להפך. זה עניין של פרשנות, כלומר, זה לא, פשוט לא היה מתאים שהפרשנות הזאת היא דווקא תהיה, וכן היה עניין של תנך באופן כללי. זה שיר קצבי, עלי זה שמח, ועובדה שכמה חודשים אחרי זה, גם החרם הזה, או איך נקרא לזה, הגבלה הזאת הוסרה, וכולם הבינו שזה שיר נחמד, וגם הלהקה עצמה הקליטה גרסה נוספת, עם טקסט אחר, אל ישראל, על אותה מנגינה, על אותו לחן, יש שיר כזה פטריוטי שמדבר על דוד מול גוליאת, ואיך ניצחנו במלחמת ששת הימים, אל ישראל, גם הקליטו את זה באנגלית. לדעתך... בקיצור, השיר עצמו החזיק מעמד הרבה זמן. ולדעתך, אם שיר כזה היה יוצא היום, היו מצנזרים אותו? או, ממש או לא. או פוסלים אותו? ממש לא, היום זה... ולא היו תגובות בכלל שליליות על השיר? אז? כן. תראי, בזמן אמת אני לא יודע חוץ למה שקראתי בעיתונים מהתקופה, אבל אני יודע שהחרם לא נבע מזה שהתקשרו עשרות מאזינים לרדיו, אלא מראש צחי שמעוני שהיה אחראי על כל ישראל אמר ליתר ביטחון לא נרשה את השידור של השיר הזה, בחשש שיפגע במישהו. האם אבל בישראל... השיר שוקולד הוא שיר באמת שעורר גם בשנים הבאות תגובות מאוד מאוד קיצוניות, ואפשר להבין את זה. ישראל של לפני ששת הימים, ארץ קטנה מוקפת אויבים, ומי יודע מה יהיה, ופתאום בא איזה להקה, ושר הטקסט מאוד מאוד אנטי מלחמתי של חנוך לוין, זה נראה לא מתאים. אני הגעתי לגלי צהל באמצע שנות ה-70, אז השיר חייל של שוקולד היה אסור לשידור לפחות עוד 15 שנה. וואו. ולעומת זאת, אז לא ברשפעה. היה להיט מההתחלה. אז זה לא ברשפעה, זאת אומרת אי אפשר להשוות בין השיר הזה לבין השיר חייל של שוקולד. אבל פעם, באופן כללי, פעם, היום, יש מקום להתחשבות בקהלים מסוימים באומנות? אני אחדד את זה, אתה אומר... זאת אומרת שחייל של שוקולד אמרת שזה מובן, לעומת הנביא יחזקאל שאולי זה דווקא היה עניין של פרשנות. אני, תראי, יוצא לי לדבר על אריק איינשטיין, על התקופה מול הרבה קהלים, ורבים מהם גם דתיים, ולא קיצוניים, לא חרדים, אבל דתיים, כמו חלק גדול מהעם הזה. ואפילו פעם אחת לא שמעתי מישהו שנפגע במשפט הזה. הנביא יחזקאל הוא בומה של נביא. זאת אומרת, זה לא... זה לא איזה משהו נגד הדת, או לועג באמת לנביא, להפך, הופכים אותו למין כוכב רוק. אבל השאלה היא, האם בכלל יש מקום להתחשבות? כשאנחנו מדברים על יצירה ואומנות, האם יש מקום בכלל להתחשב בקהלים מסוימים, לאו דווקא דתיים, על מנת להנגיש את האומנות? אני חושב שהיוצר לא צריך להתחשב בשום דבר, אלא רק במה שהוא רוצה להגיד. גופי השידור, או אלה שמעבירים את האומנות הזאת הלאה,
צריכים לדעת איך לעשות זה בחוכמה, כי אם יש משהו שהוא נגיד, זה לא הדוגמה הזאת, אבל אם יש משהו שהוא נגיד מאוד גזעני, אז אני לא חושב שזה ראוי לשידור בתחנה שמשדרת לכל העם, תחנה ממלכתית, או אפילו תחנה מקומית שמשדרת לקהל רחב. אבל אם זה משהו שהוא הומור והוא לא באמת קיצוני, צריך להגיד, מי אמר שזה לא קיצוני, בעיניי איך זה כן קיצוני? בעיניי זה דבר ש... גם אם אני מתחשב ברגשות של אנשים, אני לא הייתי פוסל את זה. ועובדה שזה גם לא החזיק, הפסילה הזאת. יש פסילות שהחזיקו מעמד, ויש כאלה שלא. אבל במקרה של יחזקאל, באמת שמולי קראוס לא הסכים לוותר אפילו על מילה. זאת אומרת, היה איזשהו קרב שם, ההורי הקלעים, היה איזשהו אישו שבאמת אנשים פעם נלחמו על היצירה שלהם, שגם שרצו לצנזר אותם, שאמרו להם רק תשנו פה, רק תשנו שם, והם אמרו, אנחנו בקו הזה לא משנים, לא מצנזרים לנו אפילו מילה אחת. היה דבר כזה מההורי הקלעים? עכשיו שאת מספרת לי משהו שכאילו ידוע, אני לא שמעתי את זה בחיים. שמולי קראוס באותה תקופה היה המלחין ולא כל כך התעמק בטקסטים. מי שכתב זה חיים חפר, וחיים חפר מאוד התעצבן על זה שרוצים לשנות לו את השיר, אבל הוא לא ביקשו ממנו לשנות את הטקסט. אמרו לו את הטקסט הזה לא לשדר. זה היה מפורסם בכל ישראל אז. העניין של שמולי קראוס, שהוא לא, הוא אמר אפילו תעני, הוא רצה אולי לשנות משהו אחד. אוקיי, יכול להיות. אני עד השנייה לא שמעתי על העניין הזה, אבל זה גם לא משנה, לא ביקשו מהם לשנות, ביקשו מהם לא לשדר את זה. אז מה אומן יכול לעשות אחרי שהוא הפליט תקליט? לגנוז את התקליט ולהקליט אותו חדש, מה אפשר לעשות? וזה גם טענה שהיא... יש טענות שאני מבין, יש צנזורות, אם מישהו אומר מילה גסה בשיר, או מישהו פוגע באמת באיזשהו, בצורה בוטה, באיזשהו מיעוט, או באיזושהי אמונה של מישהו, אז אני יכול להבין את זה, אבל בהומור. אז אתה אומר שבאמת זמן קצר אחר כך השיר כבר, זאת אומרת, הוא כבר הושמע, אז הוא באמת הושמע כמו שהוא, זה לא דרש התגמשות מצד האומנים, או מצד רשות השידור? ממש לא. והאמנים, בלי שום קשר לפסילה, הקליטו, כמו שאמרתי לך, גרסה נוספת, מילים אחרות, אבל לא בגלל הפסילה, אלא בגלל שהרגישו שרוצים לדבר משהו על ששת הימים ועל הניצחון שלנו. טוב, יואב קוטנר, תודה רבה. היה לנו מעניין. תודה. בכיף. כל אחר.